Folders time, guys. היום אני אראה לכם את המוד, רגע, פיסטונס. מה פיסטונס? Kabow, kabow! Wow! Bow, bow! לא, אני מדבר עם האמריקאים פה בטים פורדרס. בטח. אתה לא שומע אותם? דבר ראשון, זה הטריפל פיסטון. פאקינג תקעו לי כדור בראש. ראיתם? הוא דוחף את הקובייה, 3. הוא דוחף את הקובייה! אל תתחתו עליו, אבל זה סטיקי. זה סטיקי! סטיקי, סטיקי, סטיק! אני מרביץ עם דג, טרי. זה, אני הכי אהב. הוא הכי אהב את זה. שאני הכי אהב. She's more love this from this. אל תתייחסו אליו. Not bother me. היי! יורה בקונוסים. ככה זה אחד. תסתכלו את זה אור. משועמם עם הדג. אין לי חיים. ככה זה 2. אני עם הדג, יא! רגע. לא נותן לו לדבר בסרטון של עצמו. הנה זה 2. Hey guys, you know, I don't give him a learn. אני יורה כמו מחבל על הקבוצה שלי. מצטער לכל המחבלים שמסתכלים בסרטון של עדן. שזה בערך עדן. איזה אטרקציה. מי שיש לו טים פורטס 2 קוראים לי פרובלם. האחרון. תסתכלו את זה מרחק זה האחרון. אאו. אפילו לא רואים את הפיסטון מכאן. נכון, וואי, איזה חר פיסטון. אתה מטומטם. Let it crash tonight, I know you love it. זה אותו דבר, רק סטיקי. אני שומע אמריקאים שרים, אתה יודע איזה זה מגניב? אוקטופל, רגע. זה אוקטופל, זה... איזה מגניב. קוראים לי פרובלם. 2, 3, קוראים לי פרובלם. 4, 5, קוראים לי פרובלם. 7, 8. זה דוחף אותך 8 קוביות. דוחף אותך 8 קוביות. זאת תתייחסו שלא. אליו. כולם להתייחס. זה הסטיקי אומייגאד! אני צריך להיות בלתי נראה. והנה גם זה סטיקי פיסטון. אוי, הם שרפו אותי ואז ראו אותי. אני שונא את הספרייט. נשאיר את כולם פועלים. צריך להשאיר אותך פה. איזה מוזר זה נראה. אני אראה את הסרטון אחר כך, ובטח שמעו אותי יותר ממך. זה נכון. זה נכון, אל תבכי, זה נכון. זה יחד פחות. זה קובייה אחת פחות במייקראפט היום. אני בוכה מהשיר של עצמי. לא, ברצינות יורד לי דמעות, נשמע לכם בזום. שיט, יורד לי דמעות, פאק, אני באמצע משחק, אין לי סט. הילד הזה הוא בכיין. כן, בטח. זה, רגע, אני אגיד לכם, סטיקי. אני ספיי. פאק. לא, זה לא סטיקי. וראו זה אותי. הספטובל, אבל אני כבר לא ספיי. ספטובל שזה דוחף אותך סטפ אופל של זה, אז הוא אמר כזה. קוביות. מה קורה? יואו. זה כבר, זה דוחף אותך 4 זה קוביות. דוחף אותך קדימה, כמו מישהו שרוצה שתלמד. דוחף. כמו כל הבתים. את צריך שיעורים פרטיים. זה 5 גם. 4. זה עדן, אל תבכה, זה לא נורא. אני מפוצץ את האיברים הפנימיים של הקבוצה השנייה. תסתכלו איזה מגניב זה. אני בקבוק, אני דופק להם את הבקבוק. אללה אכבר! סליחה לכל הערבים שצופים. זה גם עובד על בני אדם. אני מפוצץ אותך, מה זה? דוקרים אותי פה. לאביור, מה אין פה? מה אין פה? תביא לי חיים.
גרוע. סטיקי, היי, אני לא אוהב את ההבי. תביא לי אותו. הסטיקי לא טוב. גרוע. וואי, נראה אתה כאילו הוא צולף. בעצם הראש שלו הפוך. מסכן. שכחתי מה. לא שכחתי כלום, אלן, תמיד היית מטומטם. רגע. בודק. הוא בודק! אוקיי. וואו, איזה עירייה מפגרת הבאתי. אוי לא, חיים! איפה הטקסט הזה? איפה החיים שלי? פיסטון. חיים שלי, לא רוצים. אני שנייה. חיים שלי כפרה, מה קורה? שנייה עוצר. דומה לתחת. בא לי גם את הצ'יטינג, אבל זה לא עובד לי, זה פאקינג לא עובד לי. יוטיוב, חזרנו. וואו! מה אתה הראש שלך מגלגל על הרצפה? וואי, זה באג רציני, אני רואה את הזומבים יושבים על הרצפה. חץ חד? תקשיב, אני רואה את הזומבים יושבים על הרצפה. מה זאת אומרת יושבים? מה, הם יושבים קפה, תה, מה זה יושבים? יושבים! תראה את הסרטון שהם כתובים. יושבים בלי ראש, יושבים ליד, מה הם יושבים? יושבים! זהו? בתוך הרצפה. הפסדנו! הרגו אותי. בייבי! You like it then! בייבי! מה קרה? טוב, המיינקראפט שלי קרה, סיימנו להיום. סיימנו להיום, חבר'ה חברים!